קודם כל מחיאות כפיים, יפה מאוד, ראש הממשלה דיבר, מגיע לו מחיאות כפיים, זה לא קורה כל יום. נראה לי שהוא אמר איזה פעם אחת שם, שכדאי ללכת לבחירה ישירה. כן, יצא לו להגיד את זה, שהוא חושב שזה רעיון טוב. ערב טוב, שלום, ברוכים הבאים לפטריוטים, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, מה העניינים, תודה שבאתם, זה לא מובן מאליו בעינינו, רבותיי, אני רוצה להגיד לכם ולהראות לכם, מי הגיע לפה, במיוחד, בשבילכם, דרור קפח! מה קורה? מצוין, בסדר. נו, מה שלום הילד החדש? ברוך השם, כנראה שהמכביזם זורם לו חזק בעורקים, עלה עוד כמה ימים צהבת, בעזרת השם יום שני הברית. שיהיה בריא, שיהיה בריא. יש כבר שם? בברית. אבל יש? יש על הכוונת כמה אופציות, מחר הרב יכריע. יפה, אה, הרב, יפה, יפה. יותם זמרי! מה קורה, יותמוש? בסדר גמור. נו, מה אתה אומר? אני אומר שהמתח בימין מורגש, אני אסביר למה, כי הגעתי, אמרתי שלום לינון, הוא אפילו לא זרק עליי מבט. זאת אומרת, מרגיש שהמתח בין ימין על הליכוד גולש למחוזות אישיים, ינון. לא פשוט, לא פשוט. חכה, יש לנו עד 10 לריב ולהתווכח. ברל קרומבי, מה קורה? לא יודע, אחי, איזה ג'קט הבאת, איזה סטיילינג. גם יש לך יום הולדת היום, נכון? נכון. אבל נגמר, אנחנו כבר נכנסנו ליום באייר. נכון, כתב באייר, בסדר, אוקיי. תודה שבאתם, תודה. ודינה דיין. מה קורה? אצלנו טוב. כן, מה קורה במצפה? אצלנו טוב, זה בעייתי, תשמע. יפה, פתחת שמפניות ורודות? עוד לא, בקרוב. טוב מאוד, לא כדאי, לא הייתי בביץ. בקרוב. טוב, רבותיי, מישהו, בואו נעשה סבב קצר לפני שנצא להפסקת פרסומות קצרה, ואז נתחיל את התוכנית, אבל ראש הממשלה, בסך הכל, בקונספט, לפי מה שהבנתי ממנו, הוא רוצה בחירה ישירה. כאילו, יצא לי ככה להבין, מה אתה אומר? אני דווקא אדבר על הנאום של בנט. כן, ברשותך. אם אפשר, כן. כאילו, אני מבין את מה שכותבים ישר, דיבר על דילים לפיד, אני, הליכוד, הנאום של בנט טיפה הרגיע אותי. למה? אני חייב להגיד לך, היו שם כמה מילים, אחד מהם ממשלת אחדות לאומית, אוקיי? לאומית, הוא לא היה חייב להכניס שם, הוא יוכל להכניס גם רק ממשלת אחדות. דבר לא שני, דרמטי בעיניי. בוא נראה, דבר שני, הערכים שלי, יציאה טובה, בסוף להגיד, חבר'ה, לא יכולתי לשבת עם המשותפת ועם רם, וגם, דבר שלא מדברים עליו, פעם ראשונה הזכיר את האופציה של בחירות חמישיות, שעד עכשיו הוא פסל את זה, הוא בכלל לא, עוד הילד שקד, אתמול באיזה כנס, אמרה, לא יהיו, פעם ראשונה מזכיר את האופציה של בחירות חמישיות. לבחירות אישיות, איך זה נקרא? כן, בבקשה, בר אליי. אני חושב שצריך הצעת חוק רצינית, כמו שבבחירות המוניציפליות, אם אין רוב לאחד המתמודדים, שבועיים אחרי זה אוטומטית, יש בחירות, מה שנקרא סיבוב שני, צריך גם כן, כל הסאגה הזאת של השנתיים האחרונות, יראו שגם שיטת הממשל הזאת שהחזיקה פה 70 שנה היא לא מושלמת, לא מצליחים להקים ממשלה, שבועיים אחרי זה אוטומטית, סיבוב שני, בחירה ישירה, מי שמקים ממשלה, רץ עם זה. אני, בהמשך למה שיותם אמר, קודם כל הייתי רגוע לגבי בנט לפני הבחירות, אני רגוע לגביו גם אחרי הבחירות, כבר לא נדבר על הדמיונות כי זה לא רציני, אבל לגבי הבחירה הישירה, שהוא לא יקים ממשלה עם השמאל, אני רוצה להגיד משהו על הבחירה הישירה. אין דבר יותר... אתה מחאיב לדין הדרור. סליחה, דינה, אני קשה לי להחאיב לה, ואני לפעמים קצת מחאיב לה. אין דבר יותר טיפשי מאשר לעשות בחירה ישירה לראשות ממשלה בממשל פרלמנטרי. נניח שנתניהו יקבל 90%. אוקיי, איך הוא מרכיב קואליציה? טוב, יש שיטה, תכף המנדט עובר, ויש ממשלה של 62 חברי כנסת. תרכיבי לי אותה. זו המציאות. תרכיבי לי אותה. ראיתי היום שבטוויטר, לא שמתי את איימן עודה, את רם, ואת שאר המפלגות הציונות, זו מפלגת. רם כבר לא תומכי טרור. כן, כן, עם רם. רגע, רם כבר לא תומכי טרור, אני רק רוצה לדעת. לא, כי בנט... תלוי מתי. תלוי באיזה קואליציה. לא הכשרתי. מי זה אנחנו? לא הכשרתי. קצרה, קטנה ומזערית, ואנחנו חוזרים עם שאר ענייני היום. טוב, היי, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, הנה הפטיש שלי פה. צריך להזכיר ששאלו אותו יפה שנתניהו יתראיין, אגב, בנט לא יתראיין. אני הייתי בטוח שגם נתניהו לא ייתן זמן לשאלות, אבל נתן זמן לשאלות. הייתי בטוח ששניהם לא רוצים לענות על רם, אבל נתניהו כנראה הוריד את הסיפור הזה מהפרק. זה דווקא... הוא אומר, שנייה, הוא אומר שהוא לא רוצה ממשלה עם רם. הוא אומר, לא קיבלת... בוא, ינון. מה זאת אומרת? בסדר, יופי. הוא לא רוצה ממשלה עם נועם. בוא נצא לך את הסריט סמוטריץ' היום נפגש... עד היום הוא לא אמר את זה. סמוטריץ', תקשיב. עד היום הוא לא אמר את זה. בת קול יוצאת עכשיו ואומרת לסמוטריץ', תקשיב, הקדוש ברוך הוא רוצה שתהיה עם רם. סמוטריץ' בא לפני כולם ואומר, אני מוכן עם רם. תוך כמה זמן יש ממשלה עם רם? דקה. ויש סתירה פנימית. לא משנה. אבל עד היום הוא לא אמר את זה. עכשיו, הנושא ירד מהפרק. ינון, יש סתירה פנימית. הוא בא ואומר,
אני לא מתכוון להישען על רע"מ, ומצד שני הוא מדבר על בחירה ישירה בעצם בתמיכה של רע"מ. אוקיי, מה שרציתי להגיד, שאלו אותו כמה שאלות, מה שאני זוכר, ורשמתי לי, קודם כל הוא מוריד את הפרק שהוא שני ברוטציה, הוא לא מקבל את זה, כולם מפריחים פה שמות, יריב לוין, שטייניץ, איך קוראים לו? קץ. ניר ברקת. ניר ברקת. חבר'ה, קיצור, תרגיעו לא לתפור חליפות. אתם אל תפתחו שמפניה, אתם לא תתפרו חליפות. מה עוד? הוא מתראיין יפה דווקא. חבל שהוא לא עושה את זה יותר. מי? ביבי, הוא מלך ההתראיין. ברור. זה יפה. ושהוא נשאר גם באופוזיציה. הוא אמר שהוא גם נשאר באופוזיציה, הם הולכים לאופוזיציה. שזה יפה. כן, בבקשה. אם נתניהו נשאר באופוזיציה, נניח, והקואליציה של דינה, הקואליציה הדמיונית, תתרחש, בבחירות הבאות הוא מקבל 40 מנדטים, מפלגת העבודה, בנט וסערים, לגמרי. בוא אני אתן לך נתונים. אני דיברתי עם גורמים פוליטיים שעשו סקרים פנימיים לקראת בחירות חמישיות. הסיפור הוא שהליכוד מתחזק יפה, גם יש עתיד מתחזקת קצת, וזה קורה על חשבון הקטנות, בין היתר גנץ קטן, בנט קטן, סמוטריץ' קטן. מה שאתם יודעים מה הולך להיות? וסער נמחק. ובהמשך לנתונים, שאמרת, כי אמרתי מקודם שזה טיפשי לעשות בחירה ישירה, אולי, שוב, זה לא אידיאלי, אבל אולי הפתרון הוא להעלות את אחוז החסימה, לעשות נגיד 10% רק לבחירות האלה, ואז באמת יהיה לך מאבק בין גושי. ברור לי שזה לא יקרה. בוא נראה את בנט, בוא נראה את בנט. בעוד שהעם רוצה ממשלה, נתניהו מעדיף בחירות. בעדיפות ראשונה להקים ממשלת ימין. נתניהו, יש לך אותנו, לך תקים ממשלה. יש עוד 14 יום, הזמן לא נגמר, זה אפשרי. אם בליכוד בכל זאת ייכשלו במשימה, אז בעדיפות שנייה אני אפעל להקים ממשלת אחדות לאומית. טוב, בקיצור, אין פה חדש. בנט כבר תקופה אומר, עוד נקודה מעניינת שנתניהו אמר, וככה חמקה לנו מתחת לרדאר. הוא אמר, בנט, אתה כל מה שדיברת איתי זה רק על רוטציה. כל מה שרצית זה רק רוטציה. שמתם לב שהוא אמר את זה? רגע, ינון, מה אתה חושב, שעריב בין בנט לנתניהו על תיקים? הרי הדרך היחידה להביא את גדעון סער הוא לאפשר איזושהי רוטציה שתגרום לגדעון סער לוותר על הבטחת הבחירות שלו. בוא, זה לא בהכרח נובע מתאוות שלטון, זה יכול לנבוע מתאוות ימין. רוטציה שגדעון סער בא, התנאי שלו שביבי שני. אז גדעון סער מוכן לבוא. זה עניין טקטי. אז אני רק אומר, אתה יכול לראות את זה גם כתאוות ימין, לא רק כתאוות שלטון. טוב, בנט, כן, רבותיי. אני רוצה להגיד משהו על בנט קודם כל. בנט היה לו תירוץ, למה הוא שם את הערכים בצד, ולמה הוא מוכן גם כן ללכת לממשלת שמאל? הכלכלה, נכון? הוא אמר קורונה, הכלכלה, לא כלכלה. נכון. הסיפור הכלכלי נגמר. נגמר הסיפור של החלט, אוטוטו, הרפואי, בטח נגמר, הקורונה מאחורינו. אין לו שום סיבה היום ללכת לממשלת שמאל. נכון. והסיפור שהוא לא התחייב עד היום, שהוא הולך רק עם ממשלת ימין והוא לא הולך לגוש החרם, זה מה שמכשיל גם כן כל אופציה עתידית להביא את שר. שר ואלקין, אני יכול להגיד לך מגורמים שמאוד קרובים לאלקין, שלפני פסח אלקין אמר לאנשים קרובים אליו, אני מפחד ללכת בערב חג לבית כנסת, אני יודע מה מחכה לי שם, החברים שלו, אנשים מתוך שר, גם הציוץ שאלקין אגב צייץ מיד אחרי הבחירות, אני יודע מקרוב, שהוא צייץ את זה אחרי השפעה, לחץ מאוד מאוד חזק של גדעון סער. היה לחץ שם בתוך המפלגה כן להפר את הבטחת הבחירות, כי איזושהי הבטחת בחירות הם חייבים להפר. כל עוד בנט לא התחייב ב-100% שהוא לא רק בגוש הימין... כל פעם אני שומע את ההסבר הזה, אם בנט בא, יש לנו שני עריקים. לא בטוח. אז מה? אז מה? אז מה? על מה נדבר? אבל אני מסכים איתך רגע, אני רוצה גם להסכים איתך, אוקיי? ואני רוצה להגיד לך ככה. מרגש. לא, כי בנט ראה בהצבעה לוועדה המסדרת, שיש 61 לגוש ההוא, גם בלעדיו, אוקיי? והוא יכול לעשות תרגיל אחר לסער, אוקיי? ואחרי כל המשכויות האלה וזה, תשאיר את סער לבד, בסוף, בסוף תשאיר לבד, ותיתן לגדעון סער להיות עם 6 מנדטים בממשלת 61. אתה מונע בחירות חמישיות, אתה לא מפר את הבטחת הבחירות שלך, הנה תקימו, יש לכם 61. הדרך היחידה של נתניהו כרגע להיחלץ מהסבך הזה זה גדעון סער, מי שמחזיק עכשיו את הקלפים. הוא, למה שהוא יעשה את זה? הבטחת הבחירות שלו הייתה, רק אל תצביעו לי מי שרוצה את נתניהו. היו עוד הבטחות, היו עוד הבטחות. שמעי, היו עוד הבטחות. הסיפור הזה שלכם, לא תוציא ממני סנגוריה על גדעון סער בקלות. לא, גם ממני, ואתה יודע מה אני חושבת עליו. ועדיין, צריך להגיד לזכותו שהוא הלך עם אג'נדה מסוימת, וכל הקריאות גדעון בוא עכשיו לקואליציה, בעיניי, תשמעי, יהיה בעייתי, שהוא יצטרף. אני אומר לך שהוא הבטיח גם כן שהוא לא לשבת תחת הבחירות אישיות. נכון, אנשים מרכזיים בליכוד מדברים על זה. נכון, ולא יישב עם הערבים, ולא תחת לפיד שהוא קרא לו פיטר פן. אבל אני חייבת להגיד לכם שאומנם האולפן הזה הוא באמת
חד-כיווני. אני חושבת שההחלטה שבנט צריך לקחת היא החלטה קשה ומורכבת. אני לא מקנה בו. יש לו קונפליקט באמת גדול, כי מה שמונח על השולחן זה החלטת חייו. ואם הוא לא ירים את הקלפים עכשיו... החלטת חייו, זה לא ללכת, תנו לי רגע לדבר. תנו לי רגע להגיד משהו. אם הוא לא יהפוך להיות ראש ממשלה עכשיו, ברגע שהוא יכול לעשות את זה, ולא יהיה קריש פוליטי, כי היחיד כרגע במגרש הזה, שבאמת נלחם כדי להיות ראש ממשלה, זה בנימין נתניהו. ואם בנט לא יעשה את זה, אז הוא כבר לא יהיה ראש ממשלה. לנפתלי בנט, הוא הגיע לשיגעון גדלות. הוא מסגיר לי את הקיסר הרומי קליגולה, שמרוב שיגעון גדלות, מינה את הקיסר שלו, את הסוס שלו לקונסול. זה מה שנפתלי בנט, עם כל הכבוד לשיבת המנדטים שלו, והוא גם, אגב, הוא גם לא כזה כף מוזניים, אתמול ראינו בהצבעה שהוא לא ממש כף מוזניים, אז הוא קצת יותר מהגובה שלו, ואני אומר לך את האמת, אני לא יודע מה הח"כים אצלו יעשו. בואו נראה קטע שהלל ביטון רוזן הביא היום במהדורה של הראל, ושבה חבר הכנסת אלי אבידר מדבר על המתחים בתוך ימינה. הנה. היה סוג של מלחמת עולם קטנה בתוך סיעת ימינה, בעוד שנפתלי בנט רצה להצביע איתנו, כי חשב שזה לא נכון לעשות את הפקטור כפי שהליכוד רוצה ולהוות את התוצאות. איילת שקד עשתה מה שהיא רגילה לעשות, והיא ניסתה להגיע לסיכומים אחרי הגב עם הליכוד. תראו, בנט, בסוף הוא פרפר שרואה אש. הוא יודע שהוא הולך להישרף. אבל פרפר נמשך לאש, אין מה לעשות, יש לו, קורץ לו תפקיד ראש הממשלה, ואפשר להבין את זה, מה הוא יקבל. בסוף גם אם זה יהיה... מה יקבל? גם הוא יקבל תפקיד, מה יקבל? הוא יהיה ראש ממשלה. כן, הוא יהיה ראש ממשלה, ואז מה? ואז מה קורה? ואז זהו. ואז זהו. המציאות הישראלית היא לא עוצרת, אוקיי? היא לא עוצרת, אני אסברתי לכם את זה 1,000 פעם. יכולים להגיד 1,000 פעם שאתה תפקיד קורץ, מה קורה? פתאום יש דרישת הקפאה. פתאום יש... אז מה התלבטות שלו? אז הוא צריך להגיד, אני לא יושב ראשונה של עזרה. אבל רגע, שנייה, לא, רגע, אני אגיד לך מה ההתלבטות. נו, מה ההתלבטות? ההתלבטות הוא שאם יש בחירות חמישיות, אוקיי? וזה כיוון שהולכים אליו, בנט יוכל לבוא אחר כך ולהגיד לשני הצדדים, עשיתי הכל. אתם נוח לכם. מה זה עשיתי הכל? להיות ראש ממשלת שמאל? עשיתי הכל. אתם רוצים שבנט ישרוף את עצמו בצד של המרכז שמצביע לו. הוא צריך לקחת תפקיד בחירות חמישיות, הימין יעוף לביבי, כי ביבי יהיה הנרדף, והוא יישאר אדוני עם הבעיה. אבל אתה לא חושב שהוא צריך להתכנס לאש. ברור שלא. ברור שלא, על מה אתה מדבר? שכן. אני גם חושב, בגלל זה אמרתי לך בהתחלה, הנאום הזה הרגיע אותי. כשאתה אומר, אני לא אוותר על ערכיי, אתה לא תשב עם מנסור עבאס בסוף. אני אומרת לך. מה שרציתי להגיד, אבל שהילד פה נשרפת ולא מקבלת... הילד, לא נתן כהנא, גם לא תלך איתו לזה. המפלגה של בנט, באמת, זה מפלגה של אנשים אידיאולוגיים. בגלל זה אני אומר, גם אם בנט, נניח, כמו שאתה אומר, הפרפר שימשך לאש, יש לו עוד 6. נכון, יש לו עוד 6 שהם בטוח לא ייתנו לזה, לא ייתנו לזה יד לדבר הזה. אבל שיקלי לא ילך איתו. ההתלבטות הזאת, אין שום התלבטות. נפתלי בנט, אם רוצה ביום מן הימים להיות מנהיג הימין, צריך לבוא להגיד, אני לא יושב עם מרץ, עבודה, ובטח לא משותפת. מה שיפה זה שדרור אמר, הילד שקד, אישה אידיאולוגית, אני מסכים איתך 100%, אבל אתה שומע בתקשורת, יכול להיות שאין לה את מה שהילד, שמנהיגה צריכה ברגע הזה, אם היא לא מסוגלת לשבת ולעמוד. לא, מנהיגות אצלהם זה רק להגיד, אני לא יושב עם ביבי. אני יכולה לשאול רגע שאלה? שאלה ונצא לפרסומת. אם נתניהו היה במצב של בנט, הוא היה מקים עם שאלת 62? כן, חד משמעית. לא יודע. בלי להתבלבל. רגע, חד משמעית. בלי לראות מילטר. אבל דינה, חד משמעית, אבל יש הבדל אחד וצריך להגיד אותו. ובגלל זה הוא ראש ממשלה. כמישהו שבחר באנדרדוג, נתניהו הביא 30 מנדטים, אוקיי? זה לא לגיטימי, זה לא מאשר את זה, אבל מבחינת הימין זה אחרת. הוא היה הופך להיות ראש ממשלה. ואת זה בנט צריך לראות. אוקיי, בואו נצא להפסקת פרסומות ונחזור אחר כך. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. אגב, חברים, אנחנו לא אמרנו, בנט גם אמר בדברים שלו שמדינה לא יכולה להיות בת ערובה, לוקחים פה בת ערובה, ופתאום זה, אפרופו זימרוש, זה טרמינולוגיה שאני לא, אני מכיר אותה מהשידורים שלי בבוקר עם בן כספית. מכיר את הטרמינולוגיה הזאת. הוא נחטף. פתאום המדינה נחטפה, בת ערובה, לא אצלנו. בנט ניסה לשנות המשוואה ולהגיד, הדבר הכי מסוכן לישראל זה בחירות חמישיות, ופה המחלוקת שלנו איתו. אנחנו אומרים, הדבר הכי מסוכן לישראל זה ממשלת שמאל קיצוני. רק את זה רציתי להגיד, יאללה, בואו נמשיך, בואו. אביב ואימי ועוד למעלה משני מיליון בני אדם, חרדים, דתיים, מזרחים ומסורתיים, הפכו שקופים או נלעגים או מוחרמים או נרדפים, והכל בשם איזו אחדות מזויפת שבאה להסתיר שיסוי עמוק מאוד ושנאה עמוקה ביותר.
סך הכל נראה שהתפקיד תפור עליה, לא? מה אתה אומר, קפח? אני רוצה קודם כל להגיד שהיה לנאום מאוד מאוד יפה, מרגש אפילו, ואני רוצה אפילו להפתיע אתכם, גם אותך דינה, גם הנאום של אמילי מואטי היה מאוד מאוד יפה ואפילו מרגש מזה מקום, אבל בניתוח טקסטואלי פשוט, יש פה שתי נשים שמגיעות מאותו מקום, רק מה כל השיח של אמילי מואטי בנאום שלה היה על שוויון, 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 כל הדברים האלה, כלומר לקחה את זה למישור הסוציאליסטי-קומוניסטי. לעומת זאת גלית דיברה על חירות, על חופש, על יותר על הליברליות הכלכלית-חברתית, והזכירה המון את המילה יהדות וציונות על הטיותיה השונות, וזה ההבדל בין שתי האנשים האלה. אני יכולה להפתיע אותך, אני מאוד אוהבת את גלית באופן אישי, ואני אומרת לך שהנאום שלה היה מדויק, והיה חשוב גם שהוא יאמר במונחים הסוציולוגיים של מדינת ישראל, כי מה שהיא תיארה בנאום שלה זו מציאות חיים של המון אנשים במדינת ישראל. ומה שיפה, לראות שתי נשים... וצריך להגיד את זה, אוקיי? צריך להגיד, נכון, זה רקעים דומים, שתי נשים מזרחיות... שבחרו דרכים שונות, זה מה שיפה. נכון, אני אגיד לך שוב, אני חושבת שהשמאל פה מפספס, ואמילי פה, הפספוס שלה, שגם אני מאוד אהבתי את הנאום שלה, אבל הפספוס בו הוא שהיא בעצם מסתירה את המציאות. וברגע שהשמאל יסכים להכיר ולראות את המציאות הקשה של ישראל השנייה, אז אולי אנחנו יכולים לעשות איזה שיתקול. אני דווקא רוצה קצת לקלקל לכם פה את החגיגה, כי אני מאוד אוהב אותה. קלקל. כן, בכיף. אני רואה כבר איך מתחילים להלעיג אותה ולהגחיך אותה, בדיוק כמו שעשו לדוד לוי. הרי דוד לוי הוא בדיוק היה מייצג של ישראל השנייה, האותנטי, שבא מבית שען, ושאנשים ראו אותו בטלוויזיה, ראו את סבא שלהם ואת אבא שלהם. הבוז של הרשתות במשך 10 שנים, ומה שעשו לה ברשתות, חוץ מלדרוך עליה, עשו הכל. אז בוא, לא מרגש אותך. לא מרגש אותך, ועוד כחבר כנסת עטוף. אני רק אגיד, פוליטיקאים לא מרגשים אותי. אני חייב להגיד, ברגע שאתה הופך לפוליטיקאי, אתה מפסיק לרגש אותי, אני רוצה שתעבוד. אבל מה שכן, רגע, מה שכן... מה זה לא? לא יכול פוליטיקאי לרגש אותך? כמעט ולא. רציתי להגיד, אבל על גלית, שהיא כן דייקה בדבר אחד, ואנחנו מדברים כל הזמן על רק לא ביבי, רק לא ביבי, זה גם רק לא מסעוד, ורק לא... יצינה את זה גם. צילה, ורק לא... האנשים האלה, כן, אתם מחרימים גם אותם. אם אתם יכולים להרכיב ממשלת שעטנז, שמגיעה מבנט עד מרד, אבל לא להכיל את מסעוד שבחר ביבי כי הוא טיפש, אוקיי, ככה אתם הופכים אותו, והוא לא מבין מה זה מוסר, אז היא צודקת במאפות. החלום להקים את הממלכה של העם היהודי בארצו. חלום חזרתו של עם ישראל אל עצמיותו, אל ארצו ואל שפתו. חלום המדינה היהודית בארץ ישראל. על כך חלמו ולחמו כל הדורות כולם. הם לא חלמו על מדינת כל אזרחיה. הם גם לא חלמו על הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון. טוב, זה חבר הכנסת אבי מעוז מנועם. מהמפלגה של סמוטריץ', מהציונות הדתית, אומר את הדברים כפי שהוא רואה אותם. הוא פרסונה נון גרטה של הרבה ח"כים שם שלא יכולים, עם שר הם יש, עם הבאס הם ישבו, כן? שאומר על להט"בים פי 10 ממה שהוא אומר, פי 100 ממה שהוא אומר, אבל עם הבאס הם ישבו, כי הוא ערבי, אבל הוא יהודי, לא. איך אומרים? זה ציפיות... לא, לא תגיד את הציפיות המוחד, אבל זה מזכיר את הציוץ. את הציוץ של אלדד יניב, אגב, שהוא רודף אותך, אני לא יודע אם אתה שם לב, תיזהר. לא, כי הוא חסר. הוא מתכנן נקמה, אבל הוא צייץ, על ממשלת השמאל ערבים בנט, וקרא לה ממשלה ליברלית. ליברלית, אני מזכיר לכם, ליברלית עם המשותפת, עם רע"מ, בהצלחה עם א'. אבי מעוז זה דוגמה לבן אדם שעשו לו רצח אופי. הבן אדם סופר רציני. עוד לפני שהוא פתח את הפה. עוד לפני שהוא פתח את הפה, הוא היה מנכ"ל של שני משרדי ממשלה, הוא הביא את שרנסקי לארץ, הוא הקדיש לזה את החיים שלו, הסתובב בכל העולם. הוא גם היה בצהל, לא? הוא היה בצהל, הוא הקים את מגדל עוז. הבן אדם יש לו קורות חיים מרשימים, הוא היה מנכ"ל משרד הקליטה, מנכ"ל משרד השיכון. בן אדם עשה דברים סופר רציניים. מחקו אותו עוד לפני שהוא פתח את הפה, רק בגלל האג'נדה שהוא הסכים להגיד, אבא ואמא משפחה. כן, כי הדבר הזה הוא לא, זה לא יהדות, לא מדברים ככה. זה לא יהדות. לא, זה לא יהדות. אבא ואמא משפחה. לא, כי אתה לא נכנס לדלת אמותיהם. כן, אתה לא נכנס לאנשים הביתה. אני לא מכחיכה את עצמי. אני לא, אתה מכחיך. כתוב לך בעשרת הדיברות, אתה לא נכנס לאנשים הביתה. כן, אתה לא נכנס לאנשים הביתה. דינה מדברת על רטוריקה, ואני מצטרך להגיד לכם,
יש בה משהו שקשור, שזה נכון ברמת האינטלקט. גם בצלאל סמוטריץ', אוקיי? תשפוט אותו 10 שנים אחורה, את מה שהוא אמר כשהוא נכנס לכנסת. לא אוהב את הסגנון של נועה. אבל בוא, מה עשו ממנו? עשו ממנו חשוב. אז רוצה להגיד משהו, בבקשה. לי במשפחה יש אחות לסבית. היא חיה עם בת זוג שלה. עכשיו, מה אני אמורה לעשות? כן, זו המציאות. זו המציאות שלה. ויש להם גם ילדה. מה יש לנו בעיה? נו, אז מה הבעיה? לא מקבלים אותה במשפחה? לא, כן, מקבלים אותה ושולחן שבת והכל בסדר. הוא לא מדבר על זה, הוא מדבר על זה שבספרים של משרד החינוך ובתוכניות לימוד. כן, וזה בדיוק הבעיה. זה בדיוק הבעיה, שברגע שאתה הופך את זה לממוסד, אז אתה לוקח את האנשים שבחרו לחיות באופן הזה, ואתה גומר אותם. צריכה לבחור, האם היא רוצה להיות דו-מינית או א-מינית. זה החיים שלהם, אתה לא מתערב להם. רגע, את יודעת מה? אני פעם שלחתי את הילד שלי לאיזה גן כזה של הניסוי או משהו כזה. הם שמו שם על השלט, היה יום המשפחה. אז היה משפחה לסבית, והיה משפחה של לומואים, והיה משפחה של חד-מאורית, והיה משפחה של זוגות זה וזוגות כאלה. תרשים, וזה, זה נשמע. מזה, בסוף היה גם תמונה בצד של איזו משפחה אחת של אבא ואמא. תודה רבה, תודה רבה באמת. ינון, תודה. לא צריך דינה, להגיע לך. מציאץ. מציאץ. כמה מחבריי הטובים. אז מה, גם כמה חבריי? מציאץ, ארץ צדוק, 8.9% אבטלה ומגמת ירידה. העם שלנו כבר לא, שלו, כבר לא רעב, כן. הכלכלה פה בסך הכל, אנחנו מתחת ל-10% אבטלה, ותחזיות צמיחה יפות. ולא שאין בעיות, כן? יש אנשים שספגו פה מכות קשות קורונה. אתם זוכרים את מסעוד מהנגלה הקודמת, כן? שזה לא... אז כן, אז בפריפריה לא ככה. מה שאתה עושה זה לא יפה. מה שאתם עושים זה לא יפה. זה להציג, נכון, יש לנו 8.9, אבל הפערים אצלנו גדלים. דינה. ולצאת מאוד... דינה. אתם לא נותנים להשלים משפט. סליחה. משפט. הפערים גדלים. לצאת מעוני זה בלתי אפשרי. נולדת לעוני, אתה גם תחיה ותמות בעוני. לא נכון. לא, זה לא נכון. את אומרת עובדות, זה לא מוגן עובדות. אבל באמת. הפערים מצטמצמים בעשור האחרון. אני רוצה להגיד משהו. לא מצטמצמים. דרור, אני רוצה להגיד משהו. אני יושב פה סביב הפאנל הזה. ב-0.9%. דינה, יותם גדל באפולה, אני גדלתי בצפת. מה הקשר? אני גדל בבת ים, ודרור גדל בחדרה. דינה, דינה, דינה דמלכות הדינה. שנייה. מי לבר הלב למה בלי דוגמאות אישיות? בלי דוגמאות אישיות. יש סטטיסטיקה. את אמרת מסעוד. אנחנו דיברנו על נתונים, את אמרת מסעוד. משפט גם כן. אני רוצה, את אמרת משפט שהוא לא נכון. מי שנולד בעוני נשאר בעוני, אמרת, וזה לא נכון. זו לא הסטטיסטיקה. אתה גדלת בפריפריה, באפולה. אבל תני לו לדבר. אני מנסה להגיד. בלי דוגמאות אישיות. עם דוגמאות אישיות. לא סטטיסטיקה, מספרים. ודרום גדל בחדרה, וינון בבת ים, ואני בצפת. כולנו באנו מפריפריה, וברוך השם, כולנו מסודרים. אז מה? זה לא נכון. ראיתי הרבה אנשים שבאו מהפריפריה. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, בואו נמשיך. סעדי בן שטרית והחברים הגיעו לנווה אילן. עמית סגל, מה שהוא צעק שם זה עמית סגל מחבל. בן של מחבל. לא, גם עמית סגל בן של מחבל, עמית סגל מחבל, עמית סגל מחבל בתודעה של אנשים. זה בכניסה לנווה אילן, אבל מה יש להתפלח? חדשות 12 הרי נתנו סינק באולפן שישי, שעמית סגל הוא בן של מחבל, לא? נכון, זהו, אילן לוקאץ' עשה את זה יותר בעידון, יותר בשקט, אבל עשה אותו דבר, סעדי בן שטרית רק קיבל אישור. קיבל כן, לגיטימציה להגיע ולצעוק את מה שהחברים של עמית סגל לאולפנים חושבים, ולא יכול, אין להם אומץ להגיד לו, אז הם מעבירים את זה דרך פרוקסי של כתבות, דרך לוסי אריש וכאלה. אני חושבת שזה מה שנעשה בשבוע האחרון ברשת החברתית לעמית סגל, זה ביזיון שאין כדוגמתו. לא עושים דברים כאלה. מדברים אבל על הכתבה באולפן שישי, בפריים טיים של הטלוויזיה הישראלית. גם הכתבה של לוסי וגם מה שיצא אחר כך מזה, דברים שלא עושים בשום צורה, צריך לגנות את זה. קודם כל, מבחינה עובדתית,
חגי סגל הלך שם בתור איזה מודיע להגיד, לא הניח מטען ולא כלום, לא שאני מגנה את אלה שהניחו מטענים, כן? בכיף, לא. חלילה. לא, חלילה, זה היה ראשי עיר, ראשי עיר מטעם ארגון טרור. אני מתנער מהדברים שלי. תגיע לנקודה, כן. עברו כמה שנים. יש פה מטען. אבל תראה, אני אגיד לך משהו, ינון, ואני אגיד לך את זה גם כן עליך. אני זוכר את הימים שאנחנו כנערים היינו למשל במחאה של גוש קטיף, ובאו עיתונאים לדבר איתנו, ותמיד זה היה באנטי, ותמיד נגד, והיינו פותחים את הידיעות, ואמרתי לך איזה פעם, אני זוכר שפעם באת בגוש קטיף עם הצוות שלך וישבת איתנו על הדשא, זה היה ממש בלפני, התרגשנו, וואו, ינון מגל יושב איתנו על הדשא, בא איזה כתב עיתונאי ומדבר איתנו, וזה מה שאוכל אותם. יש היום את הכתב הכי מוכשר בטלוויזיה הישראלית, ויש לו כיפה על הראש, וזה הורג אותם. אני רוצה, קודם כל, מעניין אותי אם, אתה יודע, יעשו את הרעש כמו שעשו עם מה שעשו לאשתו של אלקין, שזה היה גועל נפש. לא, לא, עד עכשיו חדשות 12 ואף אחד מהמערכת לא הגיב, ולא נתן גיבוי לעמית, ולא שום דבר. הם לויאליים, אתה יודע, כשמה זה היה, אבישי לא היה לויאליים. אני רוצה אבל להדגיש נקודה ששימו לב, היא מעניינת. סעדי בן שטרית, ברק כהן, כל המזרחים של השמאל האלה, הם כאילו מנסים להיות יותר... יותר נקרא לזה צדיקים מהאפיפיור, ומסים להיות הרוטוויילר הזה שנכנס, שזה, זה כאילו ממש נראה, הרוטוויילרים האלה ששולחים אותם, גועל נפש, ואני מקווה שיתפלו בו. טוב, בסדר, יאללה, בואו נתקתק. דינה. אני רוצה לדבר על מערכת המשפט המסואבת של מדינת ישראל, על האופן שבו המערכת קוטשת את עניי ישראל, אין סנגוריה ציבורית. אנחנו מדברים על מערכת שיש בה רק פרקליטות ומערכת משפט, שופטים שאין עליהם שום ביקורת, ואנחנו רואים מה שקורה בתקופה האחרונה, בעיקר בפריפריה, באמת שחיקה והתרסקות של המוסד הזה. קבע שמתישהו מישהו יעשה רפורמה במערכת הזאת. חי לימין, בתקופה האחרונה אני עד לשיח רשתות נוראי בין הציונות הדתית, לביביסטים כמו שחלק קוראים להם. חבר'ה, אני מבקש, תרגיעו. בסוף כולכם חלק מאותו מחנה. נכון, יש כעס, נכון, יש החלטות, אבל אם אתם רוצים, תשנאו פוליטיקאים, אל תשנאו מחנות, ואל תכלילו אחד את השני כמו שתמיד התלוננתם שעושים לכם. יש כוח. אז אני רוצה היום לסיים דווקא במשהו אופטימי ונעים שעשה לי פשוט טוב בלב. שני אומנים מאוד מוכשרים שאני מאוד אוהב, אחד אברהם פריד, החרדי עם הזקן ועם המבטא האמריקאי, היידישאי, ואחד אביב גפן, עשו דואט מאוד מאוד מוצלח בקורונה, ועכשיו הם גם כן עושים מופע ביחד בקיץ, בברכת הסולטן, אברהם פריד מארח את אביב גפן, מראים שאפשר גם כן אחרת, אנחנו עם אחד, איזה כיף. מחאות כמו שראינו מהסוג הזאת הזה של סעדי בן שטרית וגם מה שעשו הגועל נפש שעשו לאלקין. עכשיו אני לא בא להשוות בין ימין לשמאל, כולם גועל נפש. אני מאוד מאוד שמח שאנחנו חיים בדמוקרטיה, שאנחנו אומרים דברים מאוד מאוד חריפים אחד לשני, הכל טוב ויפה. בסופו של דבר אנחנו עם אחד, מדינה אחת, ואני באמת מאוד מאוד מקווה שנלמד טיפה להרים את השיח לוויכוח ענייני ולא לוויכוח אישי. טוב, רבותיי, תב הטקס, אלא אם כן מישהו חייב להגיד עוד איזה משהו לסיום. הכל בסדר איתכם? נהניתם? צפרו לחבריכם. יש לנו רק הצבא. היום הולדת, היום הולדת, היום הולדת. איפה הנרוב? הקטע הוא שאני רואה שנשאר זמן, ואני אומר, רגע, גמרנו את התוכנית מוקדם. אני חשבתי שיביאו... איך אני אחתוך? תביאו סכין. תחתוך ותחתוך. לא הביאו סכין, מה זה? אני חשבתי שיביאו הוגה עם סמל של אביר. אני מבקש. תראה לקהל. של טוויטר, של טוויטר. תראו, תראו. הנה, יום הולדת. אבל אם אנחנו חוגגים למניינם, אנחנו כבר ביוד, היום הולדת זה בטט, כאילו. אז תביא, אנחנו, אני בדרום. היום הולדת היא בטט, ואנחנו כבר ביוד, זה מה שהתכוונתי. אנחנו נשאיר את זה. אז רבותיי, תודה רבה. שיהיה לך מזל טוב, המון המון הצלחה, עשה ברכה, רק תדע דברים טובים. תודה. אני אגיד לך מה... יש לנו עוד דקה לברכות. אז אני אגיד לך, למה שאני אדרך אותך, שתמשיך להיות שופר, לתקוע בכל שופר גדול, לחירותנו וכו' וכו'. אבל אני אגיד לך משהו יפה, באמת, מהרבי מלובביץ', שהוא כתב מנהגים ליום הולדת. ואחד המנהגים שהרבי כתב זה לעשות לעצמו יום הולדת. וואלה. כי ביום הולדת יש איזו ציפייה שהעולם יכיר בזה שנולדנו ויפתיע אותנו. זה, אתה יודע, חלק מהחוויה.
הבעיה הכללית שלנו, שאנחנו רוצים שהעולם יכיר בקיום שלנו, ורבי אמר, תחגוג לעצמך, תשמח רגע שקרתי לקיום העצמי, זה ימים האביטל. לקחתי. תשמח. אני חייב להגיד לכם שאני כבר בן 52, ואני אף פעם לא חגגתי לעצמי מהולדת, וסניתי הפתעות וכל הדברים האלה, אבל מה שכן, השנה זה פעם ראשונה שכאילו אמרתי, למה אתה בעצם? כאילו, הייתה לי איזו תחושה של טיפה לעשות אולי, לא שעשיתי, בכל זאת, אתה יודע, אשכנזי, כן? לא שעשיתי משהו, אבל פעם ראשונה שהרגשתי, אז אתה יודע מה, אולי אני אעשה לעצמי משהו. יאללה, ניקח לופט מחר. טוב, תודה לדרור קפה ולאותם זמרי, באלה קרומבי, בדינה דייל, תודה רבה על הברכות. יום רביעי היום, אז מחר תהיה פה עירית לינור, אנחנו ניפגש ביום ראשון בעזרת השם, אחרינו בועז גולן עם האולפן הפתוח, לטמה, סליחה, יום רביעי היום, לטמה, אחרינו לטמה, אז תהנו, שיהיה לכם המשך ערב טוב, ביי להתראות, אוהב דקל.